בוקר טוב לכל המשתתפים. לא חשבתי שיקדימו את המושב, אבל אני פותחת המושב הראשון של הכנס שנקרא אקו וערי נמל בים התיכון. וההרצאה הראשונה של דוקטור עודד שי, שנקראת אומנות ארכיאולוגיה ומוזיאונים, המוזיאונים באקו כביטוי לזהות מקומית ולאומית בישראל. דוקטור שי הוא היסטוריון תרבות ואומנות של העת החדשה בארץ ישראל בכלל ותולדות המוזיאונים באוספים בפרט. הוא חיבר את הספר מוזיאון ואוסף בארץ ישראל בשלהי התקופה העות'מאנית, שיצא בהוצאת מוסד ביאליק ואוניברסיטת בן גוריון, וכן מאמרים רבים בכתבי עת בישראל ובחול בנושאים אלו. הוא מרצה בסגל הבכיר בבית הספר לארכיטקטורה באוניברסיטת אריאל שבשומרון, וחוקר במכון לחקר הארכיאולוגיה והאומנות באוניברסיטה זו. ארכיטקטורה, סליחה. בבקשה, דוקטור שי. אפשר להחשיך, אז יראו יותר טוב. בוקר טוב לכולם, שומעים? כן, אוקיי, יפה. אז אני שמח להיות הראשון במושב הראשון של כנס אקו, מהתקופה העות'מאנית לעידן המודרני. הנושא הרצאתי עוסק באומנות, ארכיאולוגיה ומוזיאונים, המוזיאונים באקו כביטוי לזהות המקומית והלאומית בישראל. אקדים ואומר שלמוזיאון יש מספר הגדרות, יש את ההגדרה של איקום, אבל לנושא שלנו בחרתי בהגדרה שהיא יותר מתאימה מבחינת המשך ההרצאה. אחת ההגדרות למוזיאון היא מקום שבו אנשים אוספים ומציגים קטעים של עברם, עולמם, חלומותיהם ותפיסת חייהם. המשך ההגדרה, המוזיאון מייצג את מחויבות האנשים לגלות ולזכור מי הם, מאין באו ומהו טבע עולמם. נוסף לכך, לתפיסה הזאת, בעת החדשה נקרו מגמות חדשות כמו לאומיות, השכלה, זיכרון קולקטיבי גם במקום במקומי ואוריינטליזם. כל אלו נבעו מהפריחה הכלכלית, השינויים הפוליטיים והחברתיים ושאיפות ההתקדמות באירופה ובארצות הברית. כתוצאה מכך, אינטלקטואלים בכל עיר בעלת חשיבות רצו בקיום מוזיאון מקומי משלהם, כפי שנראה על הקמת המוזיאון המקומי העירוני כאן באקו. החברה שימרה את הערכים שהיא בחרה להנחיל לדורות הבאים. המוזיאון שימש כסוכן מתווך המעביר את הסיפור ההיסטורי ונושא את עולם הרעיונות של מייסדיו לא באמצעים המקובלים, אלא בעזרת שימוש באמצעים אחרים. מוצג ארכיאולוגי, וכפי שנראה בהמשך ההרצאה, שקיים גם באקו, משהו בלתי שגרתי בנושא הזה של מוצג, שחזור האירוע באתר עצמו, סמלים ועוד. אם כן, במהלך הרצאה הזו נעסוק בתהליך הקמתם של המוזיאונים באקו, מציאת התפיסות, ההשפעות והתהליכים התרבותיים שהביאו לכך, נערוך טיפולוגיה של המוזיאונים, וכן יובא הרקע ההיסטורי, התיירותי והחברתי אשר הביא להקמתם. כידוע לכם, ראשית המוזיאונים, כפי שכתבתי בספרי מוזיאון ואוסף בארץ ישראל בשלהי התקופה העות'מאנית, היה ביוון הקדומה, או יותר נכון באימפריה ההלניסטית, באלכסנדריה היה אחד המוזיאונים הראשונים. לאחר מכן, בימי הביניים, החליטו, במיוחד בכנסיות ובמנזרים, לשמור רליקיות. אלו מזכרות קודש שקשורות
לתולדותיו של ישו, כמו מטפחת ורוניקה הידועה שיש למטפחת של ההמון העתקים בכנסיות ומנזרים באירופה, חתיכות כפיסים מהצלב הקדוש וכו', ובנצרות זה מאוד מפותח. אני אעשה לך שר למצגת, בסדר? כדי שאנשים בבית יוכלו לראות את זה. נפלאות הזום. בוא, נעשה לך רק שנייה. איפה הזום שלך? אוקיי. אני רק העיר שניתן לי כל הזמן האפשרי, זה הכנס הראשון שלא עומדים לי עם סטופר. זה המצגת שלך, הכנס הזה? כן, זה המצגת. עכשיו אתה תמשיך. רגע, ושאני רוצה לעבור לסרטון, אני לוחץ פה. אתה מבחינתך מטפל כרגיל, רק רגע. זהו. כן, עכשיו יראו אותך בבית. אז להתחיל מההתחלה, בוקר טוב. רגע, אז נזיז אותם. אוקיי. אם כן, בנצרות זה מאוד מפותח, כיוון שהחשיבות של ישו כדמות פיגורטיבית, יש לכך מאוד חשיבות, ונשמרו רליקיות מזכרות קודש, והנה משהו בלתי שגרתי, במסגד, פה באקו, במסגד ג'זר, נמצא חפץ מקודש, וזה קבוצת שיער מיוחסת לפי המסורת המקומית לנביא מוחמד. והיא שמורה בתיבה בתוך המסגד, שזה דבר מאוד לא מקובל, כי הרי אנחנו יודעים למשל שלעולם לא יופיע הדמות של הנביא מוחמד בשום מסגד או בשום מדרסה, והנה השיער נרכש על ידי משפחת שוקיירי בשנת 1901 באיסטנבול מהמסגד הכחול, והובעל לאקו על ידי המשפחה הזאת, אשר העניקה למסגד גם קדושה. ואנחנו נעבור ונראה. רגע, אני צריך לעשות שר סקרים שהם יראו. טוב. אוף זה מצלמת אבטחה בחניה, ומצלמת דרך בנסיעה. שתי מצלמות קומה. אם כן, אנחנו עכשיו הולכים למסגד ג'זר. ג'אמע אל-ג'זר. אבל אנחנו נגיע למה שאנחנו רוצים לראות. הנה אנחנו בקומה השנייה. וזה מה שאנחנו רואים פה. כן? בתוך סורג ובכספת שמור רליקיה מהנביא מוחמד, והנה אם תיקן, אנחנו נראה, החזנה, והנה פה, פה אפשר לראות את הכספת, כמובן השמורה מאחורי סורג, ורסול השליח, שליח האל, ואם כן, כאן אפשר לראות את הכספת שבה שמורה הרליקיה. רגע. ואף היא מופיעה בכתבה בעיתון מעריב ב-1970, משהוצאו שערות הנביא מתוך הכספת, שם הן נתונות בתוך בקבוק זכוכית העטוף במטפחת משי, הם הוצגו לעיני המאמינים שפתחו אותה שעה באמירת פרקי תפילה. בתום הטקס, אחר שכל הנוכחים נשקו את מיכל הזכוכית שבתוכו, נראו מספר שערות שחורות, הוחזרו שערותיו של הנביא לכספת הפלדה שראינו כאמור בסרטון, ולמשמרת עד לשנה הבאה. הקופסה ובה השיער הקדוש הוצגה בפומבי אחת לשנה בעיד אל פיטר, שזה בסוף חודש הרמדאן הנוכחי, בתהלוכה המונית בסמטאות העיר העתיקה, טקס שהיה בעבר, כפי שאנחנו רואים היום זה
משהו שהוא יותר משמש את הקהילה המוסלמית, ובכך אתר דתי חברתי ובו מוצג עתיק, כפי שאמרנו, שמתאים למושג של מוזיאון במובן הישן, שנועד להיות כמוסד משמר. נעבור לעידן המודרני, והנה המוזיאון הראשון שהוקם באקו במאי 1954, הוקם במבנה של בית המרחץ העירוני, אשר שופץ ופעל עד 1948, והיה מוזנח במשך מספר שנים. המבנה הוסב למוזיאון לארכיאולוגיה ולפולקלור. בתוכנית גם היה מקום לתצוגה לאומנות ישראלית חדשה, אך הוא לא מומש. ב-1958 התקיימה תערוכת פולקלור המיעוטים בארץ ישראל, וכך נשארה התצוגה. 1959 מבקרת במוזיאון מלכת בלגיה, כלומר, תזכרו, בארץ ישראל הקטנטונת, שכמעט אין אתרים, כמו בחברון או ירושלים וכולי, אז אקו תפסה את המקום להציג אתרים למבקרים רמי מעלה, ואם כן, למוזיאון יש משמעות לאומית. מי הוא היזם? היזם, כפי שנקרא גם בלשון הרחוב המשוגע לדבר, היה דוקטור זאב גולדמן, מייסד ומנהל המוזיאון עד שנות ה-70 של המאה ה-20. כיצד הוקם האוסף? המוצגים הארכיאולוגיים נמצאו בסביבות אקו, כך שלמעשה המוצגים שנאספו הם שהביאו להקמת המוזיאון. הכלים נאספו על ידי תלמידי בתי הספר על פני הקרקע, או נרכשו מסוחרים מקומיים. פה אנחנו רואים את דוקטור זאב גולדמן, שזכה להרבה שנים, כך שמי שעוסק במוזיאונים, יש לו סגולה לאריכות ימים, והנה והוא בן 105, כאן אנחנו רואים אותו כמה חודשים לפני מותו, כאשר חנכו את המוצגים, הוציאו אותם מחדש, והם נמצאים, נדבר על זה בהמשך, במבואה של העירייה, עיריית אקו. רק רגע נזיז את הזום. אם כן, אם הייתי רוצה מבחינת הטיפוס לסווג את המוזיאון, הייתי אומר שזהו מוזיאון אקלקטי, כן? וככה היה בתוכניתו. מוזיאון שעוסק בארכיאולוגיה, בפולקלור, בהיסטוריה, ותוכנן גם אומנות. כאמור, התצוגה הארכיאולוגית נשמרה במשך כמה שנים, וחלק מהאוספים של המוזיאון העירוני הוצגו בתערוכה במבואה של העירייה ב-2010, מי שיזם את זה זה ראש עיריית אקו, שמעון לנקרי, ואת התצוגה קידם יועץ ראש העיר ישראל בן עזרא, כלומר הם היזמים, ומי שעצר את התערוכה, רותי גושן עובד, ועיצב רני פרייס מסטודיו וואי. החמם עצמו, הוקם, המבנה, הוקם בשנת 1795 על ידי מושל צפון הארץ, אחמד אלג'זר, והוא קרוי על שמו. עד קום המדינה תפקד המבנה כחמם, ומ-1954 כאמור ועד שנות ה-90, כמוזיאון עירוני. בין השנים 2000-2003 שופץ המבנה על ידי רשות העתיקות והחברה לפיתוח אקו העתיקה, וכיום למעשה הוא משמש כמוזיאון מודרני, ומוצגת בו תערוכה ובה מצגת אור קולית קבועה בשם הבלן האחרון. בתוך כך גם מספרים את סיפורה של אקו בבית המרחץ. המופע מתחקה אחר תולדות העיר באמצעות סיפורה של שושלת בלנים דמיונית, ועושה שימוש באלמנטים הוויזואליים של המבנה, כלומר מוזיאון מודרני. מוזיאון נוסף הוא מוזיאון אסירי המחתרות, שהוקם ב-1963, והוא משמש כמוזיאון הנצחה לזכרם ופועלם של חברי המחתרות העבריות בתקופת המנדט הבריטי, שנכלאו בכלא אקו. המוזיאון מספר את המוראות ההיסטוריים שהתרחשו במקום, וממחיש את חייהם של אסירי המחתרות ואת הפריצה לכלא אקו. באתר מוקדשים חדרי הנצחה
לתשעת הנופלים בפריצה ולתשעת עולי הגרדום. הוא מופעל על ידי המשרד הביטחון, שיש להם רשת של מוזיאונים בכל הארץ. אחד היוזמים היה מפקד באצ"ל, תושב אקו, חיים יחיאלי, שניהל את המוזיאון. ואם כן, יש לנו פה גם מוזיאון להיסטוריה צבאית מבחינה טיפולוגית. מוזיאון נוסף, אלו עולמות האבירים. בשנות ה-50 הוקמה המחלקה לשיפור נוף הארץ, שלימים תהפך לרשות הטבע והגנים. הממשל האמריקני הקציב לאתרים היסטוריים. אז המחלקה לשיפור נוף הארץ בחרו באתלית, רצו להקים באתלית את אתר למורשת, אבל מה לעשות, הקומנדו היומי תפס את זה מאוד מהר, התאהב במקום, ולכן לא יכלו להקים שם מוזיאון באתר הצלבני המשומר ביותר בארץ, שלא לא נפגע כמעט מידיהם של הממלוקים, ולכן זכתה אקו, שעוד רק היו עולמות מאוד מאוד שטחיים, מאוד נמוכים, ואז האדריכל דן תנאי סייר עם שגריר ארצות הברית לוסטון, תארו לכם שהוא בא עם החליפה, עם העניבה, והוא מתחיל להיכנס במחילות הצרות, אבל מאוחר יותר האולמות התגלו בשנות ה-60 של המאה ה-20, במהלך חפירה להנחת צנרת ביוב, והמחקר באתר החל ב-1992, ואם כן, יש לנו פה מוזיאון ארכיאולוגי בעל משמעות תיירותית, שכן אפשר להגיד שכל תייר שמגיע לשבוע לפחות לארץ, מבקר באקו. מוזיאון נוסף הוא מוזיאון אוקאשי לאומנות, שהוקם ב-1980, אבשלום אוקאשי, צייר ישראלי ממוצא תימני, מהבולטים בציור הישראלי במחצית השנייה של המאה ה-20. המוזיאון הוקם במבנה מהתקופה העות'מאנית, שכנה בעבר הסדנה של אוקאשי, והוא היה שייך וממייסדי קבוצת אופקים חדשים, אלו קבוצה שהעדיפו את האוניברסלי והבינלאומי על החברתי והמקומי של בצלאל ובוריס שץ, והוא אף היה מקימי מכון אבני שזכיתי גם ללמד בו, ולאחר מותו ב-1980 הוסבה הסדנה למוזיאון שנפתח בפסטיבל אקו באוקטובר 1983. המוזיאון מנוהל מאז 1997 בידי עמותת מוזיאון פרטי אוקאשי לאומנות אקו, ואם כן יש לנו גם מוזיאון לאומנות. מוזיאון נוסף חדש יחסית בתולדותיה של אקו, הוא מוזיאון אוצרות בחומה. אקו כעיר נמל ומרכז מסחרי מפותח, הפכה למקור בלתי נדלה לאספני עתיקות. דן הורטמן צבר אוסף גדול המוקדש לתרבות העירונית של הגליל, ובסוף שנות ה-90 החליט להקים מוזיאון וחבר למיכאל לוריה שהקימו את עמותת הגליליים. ב-2005 קיבלו מהעירייה את הבורג' אל קומנדור, מגדל המפקד, מתחם כחלק מחומות העיר שבנה אחמד פאשה אל ג'זר. ושמעון מנדלר, תושב אקו ואספה, ניצח על ההקמה, ועליהם הצטרפו מוסדות ואנשים פרטיים, והוא נפתח בשנת 2007. מה המטרה של מוזיאון אוצרות בחומה? להמחיש את אורח חיים משלהי התקופה העות'מאנית עד הקמת המדינה. המוזיאון האתנוגרפי מחולק לשני אגפים, אחד שחזור השוק המקומי ושתיים אוספים שונים שנתרמו בשלמותם, כמו חדר אירוח דמסקאי שאנחנו רואים פה בשקופית, שעונים, פעמונים, תכשיטים עממיים ועוד. לסיכום, יש לנו מגוון תחומים של מוזיאונים, יש לנו את המוזיאון העירוני שהוא מוזיאון היסטורי, ארכיאולוגי, ויש לו שהוקם ב-1954, מוזיאון אסירי המחתרות שהוא מוזיאון להיסטוריה הצבאית, אולמות האבירים, היסטוריה מקומית התקופה הצלבנית וגם תולדותיה של אקו בכלל, מוזיאון אוקאשי, מוזיאון לאומנות, מוזיאון חמם אל באשה שעוסק בהיסטוריה מקומית שהוקם ב-2003,
ומוזיאון אוצרות בחומה, שהוקם ב-2007, ועוסק באתנוגרפיה ופולקלור. לסיכום, אפשר לראות שיש לנו פה באקו מגוון של מוזיאונים שמוסיפים לאופי המיוחד של העיר. תודה רבה. שמחה. אני מתנהל בשנים האחרונות ויכוח, אני שואלת באופן כללי, מה הערך... שומעים? כן. מה הערך של מוזיאונים קטנים שמפוזרים בכל מיני מקומות, ואנחנו ראינו כל מיני מוזיאונים לאומנות שלא ידעו להתנהל כמו שצריך, האם לא כדאי לארגן ב... את המוזיאונים בארגונים יותר גדולים, האם אין לזה יותר חשיפה ואולי מקצועיות בניהול של המוזיאונים? ראשית, מוזיאונים, המסקנה שלי בכל חקר המוזיאונים, זה האנשים שהזכרתי הם היזמים, ולהם יש את הרוח יותר מאשר ועדות למיניהם, או תוכניות ממשלתיות. אני מפה, אני הולך לכנס נוסף במכללה האקדמית אונו בנושא של מוזיאונים ליהדות אתיופיה. במקומות אשר היוזמה האישית, אם זה בבית שאן, יש שם חווה, ואם זה בקיבוץ עברון, שם זה מצליח. וכאשר יש ועדות וישיבות ומקימים מבנים, יש בתי מורשת של יהדות אתיופיה בהרבה מקומות בארץ, ואין שם תצוגה כי הוועדה צריכה להתנהל, ואין תקציב ואין את המשוגע לדבר. הדבר העצוב הוא שכאשר היזם הפרטי לא מצליח לסחוף אותו קהילה נוספת, אז למעשה המוזיאון דועך. פה אני רואה שלמעשה אקו היא עיר אשר מבקרים בה הרבה תיירים. אני לא חושב שצריך להעביר את אולמות האבירים או את אתרים אחרים. ונכון, הנה אנחנו רואים שבאמת המוזיאון העירוני במשך הרבה שנים לאט לאט הוא דעך, כי הוא כבר לא היה מודרני, ולכן העבירו אותו לחלל אחר, חלל העירייה. בכלל מוזיאונים, אני חושב שכן יש להם מקום בפריפריה. את נכנסת פה לשאלה מאוד חשובה, ואנחנו רואים, נכון, אכן, באמת יש בירושלים, אבל צריך לזכור, המדינה גדלה, האוכלוסייה גדלה, הפקקים גם גדלו, ואני חושב שאנשים גם אוהבים דווקא את המוזיאונים הקטנים, הפחות ידועים. וזה נושא מאוד מורכב, כי התקציב הוא למוזיאונים, יש מוזיאונים רשמיים שמתוקצבים על ידי משרד התרבות, ויש מוזיאונים פרטיים. אני בשבוע שעבר הייתי במוזיאון המלח והפלפל בחדרה. כמובן שזה לא מוזיאון, זה אוסף, אבל זה דוגמה לכך שמבקרים בו הרבה קבוצות. אז סך הכל בעולם כל שבועיים מוקם מוזיאון, בכל העולם. אז בייחוד בארצות הברית. כן. בשמחה. שלום, מה תעבדו? אקו התברכה בים ובמורשת ימית לאורך אלפי שנים, אז אתה נענית. אין מקום להקים פה מוזיאון ימי, אלא גם בעניינים היסטוריים, או מוזיאון בעניינים... רגע, אתה רוצה שנדב ירביץ לי? יש מוזיאון ימי לאומי בחיפה, הנה אפרופו מה שהיא אמרה, יש דייג בספינות, כמו שבאנגליה ובהולנד, כמעט בכל נמל מכובד, יש לו ממש באזור של החוף, נמל שמדבר על חיי הדייגים והדגים ושיטות דייג וספינות ואגדות. בהחלט, יש מקום, אתה יודע, אמרתי הרגע, זה נושא של הקמת מוזיאונים, זה בא מלמטה, לא בא מלמעלה. והנה אתה כתושב אקו, כמישהו שאקו, איך אמרת לי, אני משוגע על העיר הזאת, אני אוהב את העיר הזאת, אז במובן החיובי, אז באמת זה צריך לקום
כל מוזיאון, כמו שהזכרתי פה, זה עניין של יזם. כן? מישהו שהוא משוגע לדבר, הוא יזם, והוא מקים את זה. והנה, בבקשה, אף אחד לא מונע, ויש לזה מקום. כן. אפשר לשאול שאלה? אפשר? כן, בסיבור. אני רוצה להעיר כמה הערות. היום בבוקר לימדתי שיעור שנה ב' בלימדי שימור על מוזיאונים. בעולם ובארץ, אנחנו כרגע עוסקים במוזיאונים בארצות הברית, ושאלת המפתח שלנו, האם וכיצד מוזיאונים משקפים את התרבות המקומית או הלאומית? כל מוזיאון משקף. אז מה שהראית, הטיפולוגיה מעניינת מאוד, חלקה הוא צירוף מקרים, חלקה הוא משוגעים לדבר, גם את המוזיאון הקים אריה בן אלי משוגע לדבר, שאסף חפצים, אבל היא גם מבטאת תרבות ארגונית. הערה, אני לא אשאל, אני לא אריך מדי, אולמות האבירים, עד כמה שידוע לי, לא מסווג כמוזיאון. אתה, אבל זכותך להציג, אני גם טוען, כשכל מקום שמוצגים בו פריטים, יכול להיקרא מוזיאון. האם חשבתם פעם שגן חיות הוא סוג של מוזיאון? יש שם הגדרה חופשית? אמנם המוצגים פה זזים והם חיים, אבל זה גם סוג של מוזיאון שרוצים להרחיב. העולמות האבירים זה אתר ארכיאולוגי פרסה, חלק מהכרזה, ומה שבולט בעכו, שלמרות עושרה, ואולי אני אגיד על זה כמה מילים בהמשך הכנס, אין במוזיאון ארכיאולוגי, עוד לפני הימי, היה צריך להיות במוזיאון ארכיאולוגי, אחד מהחשובים בארץ, עם חלק ימי נכבד מאוד כיאה לתולדות, וגן ארכיאולוגי. אז זה אין, ואתה סיווגת את עולמות האבירים כמוזיאון, אני לא בטוח שרשמית הוא כך, ניכר שחסר. עכשיו עוד הערה קצרה, מוזיאונים קמים או כתוצאה מיוזמה פרטית, או כתוצאה מיוזמה ציבורית, אבל זה, הם סובלים וכואבים מכיוון שלממשלות אף פעם אין מספיק משאבים להשקיע במוסדות תרבות. חילי טרופר, צריך להגיד את שבחו של השר, כשהמוזיאונים נקלעו לצרה, זה שמעתי מיושבת ראש איגוד המוזיאונים, לקח את כל התקציב של השנה הקודמת והעביר את זה as is לשנה הנוכחית, כדי שלא ייסגרו מוזיאונים, ועשה את זה באמת, בכך ממש הציל, שליש מהמוזיאונים היו בסכנת סגירה, כי מוסדות תרבות ובראשם מוזיאונים הם הראשונים שנפגעים מכל מצב כלכלי או מהיעדר תמיכה. והם צריכים, בארצות הברית היא דוגמה לזה, תמיד איזשהו ספונסר או תמיכה ציבורית. לכן באמת מעניין הקוקטייל הזה שאתה עשית, שמשקף חלקים מסוימים בזהותה של עכו. אז הייתה יותר הערה מהערות מאשר שאלה. אני רק אגיד במספר מילים, אכן נכון, יש שם מרחיבים, ולכן בחרתי במושג, בהגדרה הזאת, מקום שאנחנו אוסיפים ומציגים קטעים של עברם, עולמם, חלומותיהם ותפיסת חייהם. נכון שהצלבנים לא באים לראות את האתר שלהם או צאצאיהם. רגע, שנייה. אז אכן, יש לנו על לכן פה המוזיאונים, לא הבאתי את ההגדרה של המוזיאונים לאומנות ולא המוזיאונים למדע, כי הם יהיו בהגדרה המרחיבה. כמו כן, יש אכן באמת מרחיבים את המוזיאונים, אפילו גם לגני חיות ולגנים בוטניים, כיוון שגם שם יש אוסף של מגוון גדול של צמחים, והם גם כן נושא של מוזיאלי. כלומר, בהרחבה של מוזיאונים אפשר לכלול גם אתרים שיש בהם תצוגה, בתוך העולמות האברים יש תצוגה. אני הבאתי פה גם את סוג הישן, גם מסגד ג'זאר הוא לא מוזיאון באופן המובהק, אבל הוא עונה להגדרה הזאת שזה מקום שיש בו זיכרונות ומציג את העבר. אני הייתי רוצה לשאול גם שאלה, אתם, אבל בכלל שומעים אותי מכאן? אתה שומע אותי? כן, שומעים. אוקיי, אז אולי גם תבטל את השאר סקרין, כי אני לא רואה אותך, גם אני רק רואה את עצמי, אז אפשר יהיה גם לראות אותך. זהו. שאלה לי אליך, אתה... מי הדובר? מיכאל קרן. אוקיי, כן. מהמכללה האקדמית גליל מערבי. אתה מדבר על מוזיאונים בעיר מעורבת, והזכרת למשל את מוזיאון אסירי המחתרות, ואמרת בכמה מילים, דיברת עליו כהנצחה של אסירי המחתרות. עכשיו, אנחנו הרי מדברים על מוזיאון,
בתקופה העותומנית, בתקופה, בעצם בכל התקופות, בתקופה הבריטית, שישבו בו, ישב בו ז'בוטינסקי, וישבו בו אסירים פליליים, וישבו בו אסירים פוליטיים. ישבו בו גם הבהיים, אחד ממנהיגי הבהיים. באיזו מידה, אם היית יכול קצת לפתח, באיזו מידה הסוגיה הזאת, דווקא מחר שמדובר בעיר מעורבת, ובתיירים שמגיעים לעיר המעורבת, באיזו מידה, למשל, היחסים בין הפוליטיים והפליליים באים לידי ביטוי? באיזו מידה הלא יהודים שישבו במוזיאון באים לידי ביטוי, כלומר, ובכלל, איך הפרובלמטיקה הזו באה לידי ביטוי בעיצוב המוזיאון? אז במוזיאון של, זה מוזיאון היסטורי, להיסטוריה צבאית, והוא בא מהנרטיב להציג את תולדות הפעילות הצבאית פה בתקופת המנדט, וזה הנרטיב, וזה מה שהוא בא להציג, הוא לא מציג את הנרטיב האחר, של האחרים שיושבים פה, וגם זה לא הייתה מטרתו. אני חושב שמוזיאון לאוצרות בחומה, הוא המוזיאון ששאף להקים ולהראות את הנרטיב של המיעוטים, וגם אקו הסתמנה במשך השנים, כבר גם במוזיאון המקומי שהוקם בשנות ה-50, גם אקו למעשה סימלה אז, ואני מזכיר, בארץ ישראל הקטנטונת, את העיר החשובה ביותר מבחינת המיעוטים, מסגד ג'זארו היה המסגד הגדול ביותר בארץ ישראל הקטנטונת, כך שלמעשה הביטוי בא לא במוזיאון של משרד הביטחון, אלא במקומו במוזיאון אתנוגרפי, כמו המוזיאון המקומי. קודם כל, הם תרמו שם כל השיפוץ, כל העניין, ולידו ממש אגב ז'בוטינסקי ותצוגת ז'בוטינסקי, אבל מי שתרם לשיפוץ זה הבהאים, ואז קיבלו את הזכות הזאת. אז כן, אומרים בעל המאה הוא בעל הדעה, אז נכון, אוקיי, אבל אבל זה המקריות, זה המקריות של ההיסטוריה. אנחנו לא יכולים לתכנן. הבאג'י היה במאה ה-19, וז'בוטינסקי היה בתקופת המנדט. זה צריך לבוא לידי ביטוי במקום הזה שגם יש פינה, כלומר זה מוזיאון, הוא מטבעו גם יש לו איזשהו מטרה, אני מאמין שמגיעים תלמידים, אני זוכר בתור תלמיד שהגעתי לשם, מגיעים תלמידים, זה בא להראות נרטיב מסוים, אוקיי? והעובדה שנותנים לבאים להיכנס, זה שנותנים להם שם חלק בפינה שחשוב להם, ואולי בכך זה הפינה הקהילתית. למוזיאון יש גם משמעות קהילתית, כלומר שהקהילה רואה בו מקום שהם יכולים לאסף בו. אוקיי, אם זה במוזיאון המודרני, זה גם להרצאות, לפעילות חברתית, לפעילות תרבותית. כלומר, מוזיאונים גם בשנים האחרונות, כדי להגיע לנושא הזה של תקציב, הם הגיעו גם כן אפילו במוזיאון ארץ ישראל, רצו לקיים חתונות, ואמרו שזה כדי להתקיים, ואמרו שזה לא מתפקידי המוזיאון, השכנים, כי זה הפריע להם. אבל מוזיאון מטבעו גם יש לו גם תפקיד קהילתי שהקהילה יכולה להתאסף בו, וזה החלק הזה שיש לבהאים. רצית עוד להעיר משהו? כן. אז הם מראים את זה למטה, בעולמות האבירים.
אז באוצרות בחומה, אני לא, בזמן הקצר שהיה מוקצב לי, לא הרחבתי את הנושא הזה. למעשה, הוא לא הפך להיות בית קהילתי למיעוטים. מי שמבקרים בו זה בעיקר אלו שמבקרים באקו, או שכאלו, הוא לא שימש במחקרה של רות קרק ונועם פרי על הנושא הזה, שהוא קצת, מבחינת התצוגה, הוא לא הפך לבית עבור המיעוטים, כמו שחשבו. מיעוטים זה ערבים נוצרים, ערבים מוסלמים, ערבים יהודים. אני משתמש במושג, סליחה על זה, אני משתמש במושג, אני משתמש במושג שהשתמשו בו בתקופה המוזיאונית, כן, של של שכתבו במטרות במוזיאון שהקימו בשנות ה... זה לא טעו, זה בהחלט להראות פסיפס, להפך פה מראים פסיפס של... זה ביטוי, סליחה, כוללני ושטחי שלא מפרט, זה לא מראה פסיפס. אני מקבל במוזיאון, אני לא נציג המוזיאון, אבל נכון שהמוזיאון... נכון, זה ככה מופיע בכתובים. אני מסכים איתך שצריך להגיד היה חברה ערבית, ואלו דרוזים, נוצרים ומוסלמים. סליחה, בעניין כאלה אקווה זה במחתרות, זה לכולם, למרות שמשרד בתוכן הקים אותו, גם קבוצה ערבית שאני מדריך שם, אז אני מדבר על הנרטיב של האסירים הפלסטינים שניתנו שם. זה תלוי במדריך איך הוא מתעסק עם האתר. גם מוזיאון אוצרות בחומה, סיסי, שתיבדל לחיים ארוכים, הוציאה מהארכיון של העירייה שבגדים שכמעט והתבלו, של בגדים, הכפרים והתרבות הפלסטינית החומרית, הרקמה, ורחצה את זה ותקנה את זה ותיעצה איתי ואחרים, כל כפר וכו'. ולכן כשאני נכנס גם כן למוזיאון אוצרות בחומה, זה תלוי במדריך. איך מעלה מהזיכרון הקולקטיבי של התרבות שלו אותו חפץ שקשור לתרבות אחרת. אני חושב גם המדריך הוא... בהחלט. המדריך יש לו חשיבות מאוד רבה. אני מפנה אותך, אני כתבתי מאמר בכתב העת אופקים בגיאוגרפיה על המוזיאונים בחברה הערבית, ושם אני דן בזה בהרחבה על המוזיאונים שהקימו ערבים בארץ, לא שהקימו על תרבות ערבית, אלא מוזיאונים שהקימו הערבים בארץ. דרך אגב, זה התחיל בתקופת המנדט. יש לי שאלה, אני לפני 20 שנה רצה להיות במסגרת כל באיסטנבול, ויש שם שערות מסקנה של מוחמד. גם שאלה, כיפת הסלע. כן, חלק, רק... כן, כן, שערות יש מספיק. טוב, אנחנו נשחרר את דוקטור שי. תודה רבה.